שכשהקדוש ברוך הוא נותן חן, רבותיי, גם השונא שלך יאהב אותך. וזה מה שאומרים חז"ל. ברצות אדוני דרכי איש, גם אויביו ישלים איתו. אתה יודע מה פירוש? אם השם רוצה את הדרכים שלך, אפילו האויב שלך ישלים איתך. מצרי שונא אותך, מטבע הדברים, כך, כך, רגע, כך גם את זה. לא, לא צריך, כך, כך. שפכתי עליכם רוח חן ותחנונים. כולם צריכים להבין ולדעת, רבותיי, שכשאנחנו עובדים את הקדוש ברוך הוא, אנחנו משלימים את עצמנו. אנחנו עושים שלמות הבריאה. הקדוש ברוך הוא כביכול ברא אדם לא מושלם, ומי שמשלים את האדם זה אנחנו עצמנו. כשהקדוש ברוך הוא אמר, אמר, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, כביכול אמר לאדם, נעשה אדם, אני ואתה ביחד. אני אעשה לך צורה חיצונית, לא מושלם, ואתה תשלים את הבריאה שלך. אתה יודע איך תשלים אותה? על ידי שאתה תלמד תורה ותתחזק ביראת שמיים ובמידות, ושלמה הצורה. תראו, כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, איך הוא ברא אותו? שלם או לא שלם? לא שלם. למה? הוא לא מעול, הוא נולד כשהוא ערן. מה, מתי השלמות? האבא בא ועושה ברית ומשלים את הבריאה. יום השישי ויחולו השמיים והארץ, ויחלו, אל תקריא ויחולו אלא ויחלו, אני ואתה יחד, אתה שותף שלי ואני שותף שלך. אתה תעשה ברית, אתה נהיה את השותף שלי. אני התחלתי את הבריאה ואתה השלמת אותה. איך זה נקרא? כל המצווה נקראת אלא, אין שם כאן, אין המצווה נקראת אלא על שם גומרה. מי השלים? אתה השלמת. אתה הגדול! אתם מבינים? כשהוא נתן לאדם מקום להתגדר בו.